נבחרי הציבור שבחרנו בהם הם אמורים להנהיג אותנו, ולא העיתונות שקובעת את סדר היום. שוקן, מוזס ונמרודי הם אלה שקובעים את סדר היום. וכשמאיימים עליהם, כמו ישראל היום, מה שהם קוראים או מכנים הביביטון, אז יוצאים למסע חיסול נגד המאיימים על ההגמוניה שלהם בדעת הקהל. ועוד, כשהאינטרנט, מחירי הנייר והמודל העסקי הכושל שלהם מאיימת לכרסם בהם ולגרום להם נזקים כלכליים ולערער את ההגמוניה על דעות הציבור וההגמוניה על סדר היום, הם שולחים אחד מטעמם, במקרה הזה חברת הכנסת שלי יחימוביץ', להגן עליהם. חברת הכנסת שלי יחימוביץ' שמתעטפת בטלית שכולה תכלת בנושאים חברתיים לכאורה, יצאה וביקשה מהכנסת לבדוק תמיכה ממשלתית בעיתונות. למה? האם היא מגינה על הברנז'ה? אם זה באמת האינטרס של המשלם מיסים בחברה הישראלית לתמוך בעיתונים שקובעים את סדר היום, מי בחר בהם? מי בחר בהם? וכשמכרסמים בהגמוניה על הסדר היום שלהם, יוצאת אחת מהברנז'ה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', להגן עליהם. זה בחרנו, בזה בחרו מצביעי מפלגת העבודה, זה נקרא מנהיגות. לא, העיתונים, מעריב, ידיעות אחרונות והארץ, הם לא נבחרי ציבור. חברת הכנסת שלי יחימוביץ', עדיף שתתעסקי באמת בעניינים חברתיים, ולא בהגנה על ההגמוניה של סדר היום מהברנז'ה, או של הברנז'ה, שממנו באת.